פרייסי רייט, 4 שניות, 3, האם הוא רואה את השעון? רואה וזורק, וקולע פרייסי רייט. רייט, חופשי, מרחוק, זהו! שלשה של רייט. פרייסי רייט, לא זרק בזמן, עכשיו הוא יורה. עכשיו הוא פוגע, פרייסי רייט, אין זה אאוט. רייט מנוי, עולה, זורק, וקטור, פרייסי רייט. נותן לרייט, עכשיו הוא זורק ממטר וחצי. רייט! איזו שלשה של פרייסי רייט! מדאונטאון העיר העתיקה! 5 שניות, 4 שניות, 3 שניות, מנסה לבד, וקולע! פרייסי רייט לא זורק, עכשיו דווקא כן! פרייסי רייט! הוא שחקן! מה זה שחקן? פרייסי רייט הולך חזק לפנימה, וסל יש שבר. וואו. איזה הגנה. עזרה מצוינת של פרייסי רייט. איזה גנה. פרייסי, סלגה. למרות הנקודות האלה של פרייסי רייט. רייט ל-3, והנה השחקן הפנוי, והנה האסטרה של פרייסי רייט. קיצ'ן, מעביר אותו לפרייסי רייט. יש לו נקודות, זה גם עבירה. פרייסי רייט, מפליף. אור רייט. חזר לעצמו זריקה, וגם קולע, שתי נקודות. יש נקודות וגם עבירה. הוא תופר עליו את הנקודות. שלום שלום ואל תבוא לי בחלום. ניסיון מרחוק, מדויק. הנה עוד ניסיון לשלושה, גם זה נכנס. קיצ'ן פינה שנייה, רייט מנסה לבד, יש לו את הנקודות. אדוואן. רייט עכשיו. איזה יופי בתנועה. הנה רייט. פרייסי רייט, תרשום, תרשום, האיש הגיע. פרייסי רייט, גם הוא רוצה שלשה, הוא מחזיר. 10 שניות הראשונה, הפעם פרייסי זורק ופוגע, שתי...